levanta, Dublin, puta levanta. אחרים. תעשי את זה עכשיו עם האחרים, לא רק בכאן. יצטרכתי למלות כמעט. בעצם בא לי לבחור. אבל זה לא עובד לי. אבא! אמא, את כמובנה. נו, מה? סדר לי. למה אתה עושה לי? בדיוק רציתי לעשות משהו שאתה לא נותן. זה הכל חלק בצבע אחר, אוקיי? כל פעם שאת עוברת לטאבלט אחר, זה יצבע אותו בצבע אחר. נכון. כל טאבלט נותן לך צבע אחר, אל תלחצי חזק, מספיק ללחוץ חלק. אבל תמלא. למה קשקשת פה? הייתי. זה יכול למלא שטחים, יש לזה כזה שממלא? כזה דלי? אבא, יש לזה כזה דלי? כן, יש לזה? יש לזה רק לשנות רקעים. רק אני יכול לשנות רקעים, רק בטאבלט של המורה אפשר. זה הטאבלט של המורה, ואנחנו נשנה לו את הרקע. ולבן בחזרה. שקורות, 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 שקורות
זה אותו צבע, איך את יכולה לציין? אתה רואה את זה בכוונה, לא אומר. לא, אבל כולה בן קריר. בוא, נוגע. תבחרי אותו. אתה רואה, זה עדיין לא עובד. אני עם הטאבלט של המורה, אין לי כוח.